אפריל פינות אוכל הינו מפעל משפחתי המתמחה בעיצוב וייצור פינות אוכל משנת 1982. השילוב בין עבודת יד לשימוש במיכון ממוחשב וטכנולוגיות מתקדמות, תוך שימוש בחומרי גלם איכותיים בעלי תו תקן, מאפשר לנו להתאים את פינות האוכל לצורכיהם ודרישותיהם של לקוחותינו, מעצבי פנים ולקוחות פרטיים, עבורם אנו מייצרים תוך שמירה והקפדה על איכות, עמידות ורמת גימור גבוהה ביותר. באפריל פינות אוכל אנו מתמחים בעיצוב וייצור פינות אוכל והתאמתן לצורכי הלקוח ולדרישותיו, הן בעיצוב והן בשימוש על ידי התאמת המידות, סוגי הפתיחה, העיצוב והצבע. החזון שלנו הוא לאפשר לכל לקוח לקבל פינת אוכל המתאימה בדיוק לדרישותיו ולצרכיו, בעיצוב אישי וללא פשרות.